אומר לך לא. אתה מבקש ממנו פעם שנייה, לא. פעם שלישית, אתה כבר גורם מביא אותו למצב שלא נעים לו, אז הוא מוכרח לתת לך, והוא נותן לך ככה בעל כוח. עזוב אותי. שינית ממה שהוא רצה, שינית את הרצון שלו. זאת אומרת, מהעיקר, הוא לא רצה לתת לך. אבל הבאת אותו למצב כזה שהוא מרגיש לא נעים, אז הוא נותן לך. אצל הקדוש ברוך הוא זה בדיוק הפוך. הקדוש ברוך הוא כבר בפעם הראשונה, הוא רוצה לתת. כי טוב השם לכל. הוא רוצה לתת. רק הוא רוצה שאתה תתפלל, שאתה תכניע את עצמך. אז אם אדם לא מכניע את עצמו, אם בן אדם בא ומבקש, אומר, טוב, ריבונו של עולם, אני מבקש, רוצה לתת טוב, לא רוצה, אני אסתדר גם בלי. אז לא הבאת את עצמך למצב של כניעה. הקדוש ברוך הוא רוצה שהאדם יביא את עצמו למצב שאתה תרגיש כעבד לפני האדון, ואז הקדוש ברוך הוא ייתן לך. אז זה לא שאתה שינית את הרצון של הקדוש ברוך הוא. הרצון הוא רצון, נכון? שיש פעמים שהקדוש ברוך הוא חושב שזה לא טוב לבן אדם, יש עושר שמור לבעליו לרעתו, וכמו שאומרים, רצון יראיו יעשה, ואת שמעתם ישמע ויושיעם. יש פעמים שבן אדם כל כך מפציר, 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 רצון, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, טוב, אתה יודע מה? רצון יראיו יעשה. אחרי שהוא מקבל את זה, אז הוא צועק הציל, הוא ריבונו של עולם, לא, זה לא טוב לי. טוב, זה אתה רואה שזה לא טוב לך, עכשיו אתה מבין למה לא רציתי לתת לך, ואת שמעת משמע ויושעים, לוקח את זה בחזרה. אבל לא תמיד בן אדם יודע מה שטוב לו. בשביל זה אדם צריך להתפלל. בן אדם טוב שהוא יתפלל על מה שהוא צריך, על הצרכים שלו, אבל תמיד להתפלל שהקדוש ברוך הוא יעשה מה שטוב לנו באמת, לטוב לנו, לא מה שנראה טוב. יש פעמים שזה טוב, הוא חושב שזה טוב, ובסופו של דבר הוא סובל מזה. טוב, אבל בדבר הזה אדם צריך לחזק ולהתחזק. אל תעס עצמך, אל תעס תפילתך קבע, אלא תחנונים ורחמים לפני המקום ברוך הוא. שאדם ידע שכל החיים והתפילות שלו מורכבות מעוד תפילה ועוד תפילה ועוד תפילה, וגם התפילה עצמה היא מורכבת מהרבה חלקיקים קטנים. יש לך את הקורבנות, יש לך פסוקי דזמרה, יש לך את יוצר, יש לך קריאת שמע. אדם חושב, טוב, לא קריאת שמע היום, אז קריאת שמע מחר. לא קריאת שמע מחר, אז מחרתיים. ובינתיים עוד תפילה הולכת, ועוד תפילה הולכת, ועוד תפילה הולכת, ולפעמים בן אדם דופק, הוא לא מבין למה אני דופק ולא נענה. תבדוק. אומרים שפעם מישהו בא לרב שטיינמן, שיהיה בריא, ואז הוא התחיל לבכות לו, הרב ככה וככה וככה וככה, הרב יברך אותי. אז אמר לו, תגיד לי, התפללת על זה? אז הוא תפס את עצמו, איש באמת לא. אמר לו, בוקר טוב לך. אתה הולך לכל הרבנים שזה, ואתה עצמך לא התפללת. היו באים לסטייפלר, זכר צדיק לברכה, שיברך. היה אומר, קודם כל, יפה תפילת החולה על עצמו. אדם צריך לדעת שקודם כל, אתה. כי מי שבאמת יודע ומכיר בעצמו בצורך, זה הוא. ודאי שהגמרא אומרת בבבא בתרא, שמי שיש לו חולה בתוך ביתו, אז ילך אצל חכם. אז זה נכון, כי החכם עם זכות התורה שלו, הוא יכול לשנות את הגזרה. אבל מי שיתפלל מקירות הלב, בראש ובראשונה, יפה תפילת החולה על עצמו. וזה לא דווקא חולה. כל צורך שאדם צריך, אז שיבקש מהשם, יש לנו את ה... זכות וההזדמנות שאדם יבקש מהקדוש ברוך הוא. בהמשך, אני כבר עובר לברכות. עוד דבר יפה ראיתי היום ולפני הברכות, ואומר את זה גם הרב פינקוס, כתוב שיצחק, וישו יצחק ויחפור את בארות המים אשר חפרו בימי אברהם אביו ויסתמו פלישתים. טוב, ויחפרו עבדי יצחק בנחל וימצאו שם באר מים חיים, וירימו רועי גרר עם רועי יצחק למור לנו המים, ויקרא שם הבאר עסק כי התעסקו עמו, ויחפרו באר אחרת ויריבו גם עליה ויקרא שמה סתנה, ויעתק משם ויחפור באר אחרת ולא רבו עליה, ויקרא שמה רחובות ויומר כי אתה ירחם השם לנו ופרינו בארץ. אז הוא מביא יונתן בן עוזיאל. אני לא ראיתי את יונתן בן עוזיאל הזה רק היום. אני תמיד קראתי את הפסוק, הם רבו על הבאר הזאת, שלנו המים, אז יצחק קרא לעסק כי התעסקו עמו, ותמיד הבנתי, הלך למקום אחר, חפר שם הבאר, אז הם הפלישתים באו לשם, השתלטו לו גם על הבאר, מה זה שלנו? אמר גם זאת, ויקרא שמה סתנה,
הלך למקום אחר, חפר באר, ולא רבו עליה, וקרא לה רחובות. זה הפשט. אומר יונתן בן עוזיאל, ונצור רעבתה די גרר עם רעבתה די יצחק, הרועים של גרר עם הרועים של יצחק, לממר דילנה מאיה. ואהבה צבו מן שמאיה, ויבשת. היה רצון מהשמיים, שהמים יתייבשו והם יחזירו לו את הבאר. ואהבה צבו מן שמאיה ויבשת, ובכן, הדרו יתה ליצחק, ונבעת. התחילה לנבוע. אותה באר. אז הוא קרא, שמה דברה עסק. ארום התעסקו עליה עימה. התעסקו איתה על, על הבאר הזאת. וחפרו בירו חרי. עוד באר אחרת. ונצו עוף עלה. רבו עליה. ויבשת. ותו לא נבעת. רבו עליה, היא יבשה, והיא לא התחילה לנבוע. הוא קרא שמה סתנה. והסתלק מתמן, כבר לא חזר לאותה באר, הסתלק משם, וחפר באר אחרת, ולא נצו עליה כקדמאיה, ואז הוא קרא לשמה, קרא שמה רחובות. אז אמר, אתה רואה, שכשרבו על הבאר הזאת, אז זהו, היא כבר לא נבעה. כדי שאתה רוצה, אתה רוצה שהיא תנבע, אז תלך למקום אחר, ושם תחפור באר אחרת שלא יריבו עליה, ואז תקבל את הברכה. למה בראשונה התעסקו איתו וכן נבעה? לא, היא קודם כל יבשה. יבשה? יבשה אצלהם, אז הם החזירו לו. החזירו לו את הבאר הזאת. ונבעה. והיא נבעה. הראשונה, הראשונה. כן. למה השנייה לא? מה ההבדל? לא, השנייה. וחפרו בירו חרי. הראשונה. ונצו עוף עלה, השנייה. ונצו עוף עלה ויבשת. ותו לא נבעת. והשנייה, מה עם השנייה? השנייה, אתה שואל? אה, לא החזירו לו. לא החזירו לו. ראשונה יבשה והחזירו לו, אז חזרה בחזרה. אז הוא עזב אותה ככה, הבאר פועלת. את הבאר הראשונה? כן. אולי, כן. אומרים שמים שישתו לבו יוגמה. ולא רבו, לא ויקרה שברה עבוד. אבל מכל מקום, מזה תלמד, הוא אמר, מזה תלמד, תמיד לברוח מהמחלוקת. לא החזירו לו. השנייה לא החזירו. הראשונה יחזירו לו. החזירו לו. ישירו אותה, שכושים ישתו. לא, אם יש לו מים, למה הוא עלה? טוב, ועתה. עוד אחד, נתרחק מהם. ועתה בני שמע בקולי לאשר אני מצווה אותך, לך נהל לצון וקח לי משם שני גדי עיזים טובים ויעשה אותם הטעמים לאביך כאשר אהב. יעקב אומר אל רבקה אמו, הן עשיו אחי איש שעיר ואנוכי איש חלק, אולי משני אביו הייתי בעיניו כמתעתע. אז היא אומרת לו, לך תיקח. כל כך הכריחה אותו לקחת. ויבוא אל אביו. תראו מה זה, זה דבר שתמיד הציק לי, והשנה החתם סופר אומר את זה. ויבוא אל אביו, ויאמר אבי, ויאמר הנני, מי אתה בני? ויאמר יעקב אל אביו, אנוכי עשיו בכורך, עשיתי כאשר דיברת אליי. אז הוא אומר לו, מה זה מיהרת למצוא בני? הוא אומר, כי יקרא השם אלוקיך לפניי. ויאמר גשנה ואמושך בני. ויגש יעקב אל יצחק, וימושהו, ויאמר הכל כל יעקב הידיים מדי עשיו, ולא הכירו, כי היו ידיו כדי עשיו אחים ושעירות, ויברכהו. ברך, כתוב, ויברכהו. ויאמר, עוד הפעם, אתה זה בני עשיו? ויאמר, אני. ויאמר, הגיש אלי ואוכלה מצאת בני, למען תברכך נפשי. רגע, ברכת אותו כבר מקודם, לא? ובהמשך, ויאמר, גשנה ושקלי בני, ואז הוא ברך אותו, וייתן לך. תמיד הציק לי, כתוב לפני כן, ולא יכירו ויברכהו. אז ברכת אותו? של מה אתה אומר לו עוד הפעם? גשנה ואמושך בני, משעשת אותו כבר לפני כן. ולא יכירו שהוא יעקב. נכון. ולא יכירו כי היו ידיו כדי עשיו אחיו שעירות ויברכהו. בתור עשיו. אחר כך הוא שואל אותו עוד הפעם, ויאמר, אתה זה בני עשיו? ויאמר אני. כן, אני. ומרגיש אלי ואוכלה מצאת בני, למען תברכך נפשי. עוד ברכה. יופי. מה קשה? שמע עכשיו עוד חידוש. אומר החתם סופר, אומר החתם סופר פשט יפה. כתוב במשנה שאדם שמתפלל והוא רואה שהתפילה לא שגורה לו על לשונו, רבי חנינה בן דוסה היה יודע אם התפילה שלו מתקבלת או לא לפי זה. אם התפילה שגורה על הלשון, סימן שזה בסדר, זה הולך חלק. אם התפילה לא הולכת טוב, משהו פה בעייתי. הוא אומר יעקב אבינו, יצחק, התחיל לברך, הוא מברך, נתקע לו שמה, זה לא הולך, הסטארטר תקוע. לא, ויברכהו, אבל זה לא הולך לו.
הוא רואה שזה לא הולך, הוא הבין, משהו פה בעייתי. תגיד לי רגע, לפני שאני ממשיך, אתה זה עשיו עוד הפעם, ויאמר יש שם איזה כיף גדול. תגיד לי, זה משהו, הוא מסתדר לי פה, אתה זה? הוא אומר לו, כן, עוד הפעם. תביא לי טוב, גשני, גשה ואוכלה מצאת בני, וגשנה הוא שקלי בני, תגש שקלי, פתאום, ויגש וישק לו, וירח את ריח בגדה, וריח ריח גן עדן, נפתח לו שם הלשון, התחיל לברך אותו וייתן לך אלוהים, מטל השמיים ומשמני הארץ, אז כבר נפתח לו, תפילתו הייתה שגורה בפיו. הייתי פשט יפה, שאומר אותו אנשך הקדוש, כתוב, פי יספר צדקתך, כל היום תשועתך, לא ידעתי ספורות, אבוא בגבורות, אדוני אלוהים, אזכיר צדקתך לבדיך. אז הוא אומר ככה, הוא מפסק את הפסוק. זה בפרק ע' א' בתהילים, כמדומני. הוא אומר, פי יספר צדקתך עם הפה שלי, הוא מספר את הצדקות שאתה עושה איתי, יספר מאליו, פי יספר צדקתך. זאת אומרת, אם התפילה זורמת ככה, כל היום תשועתך. כל היום, לא צריך לחכות דווקא לאיזה עת רצון מסוימת שתתפלל בשביל שהתפילה תתקבל. התפילה שלך מתקבלת, כי התפילה השגורה, פי יספר צדקתך, כל היום תשועתך. אבל אם לא ידעתי ספורות, אם התפילה לא הולכת טוב, הסיפורים לא הולכים בפה כמו שצריך, אז פה אתה בבעיה גדולה, בוא בגבורות, השם אלוקים, יש לך פה שם אדנות, אלוקים, שזה דינים. אז אזכיר, מתי תתפלל את התפילה שלך? רק צדקתך לבדיך, רק כשיש זמן, עת רצון, שהציבור מתפללים, שיש עת שהתפילה מתקבלת, אז תתפלל, אבל התפילה לא שגורה, אז זה קשה לקבל אותה. לכן כתוב, יערב עליו שיחי, אנוכי אשמח בהשם. מתי יערב עליו שיחי? כשאני מרגיש שהתפילה זורמת, התפילה הולכת וזורמת טוב. עוד פשט שהחתם סופר אומר, ונסיים בזה. כתוב שיעקב נתן לעשיו לחם ונזיד עדשים, ויוכל וישת. מה עשיו ביקש? ומה יעקב עשה? עשיו ביקש על היתנינה, על היתנינה, אומר רש"י, כדרך שאובסים את הגמל. משפוך לי לפה. על היתני, כן? ואומר רש"י, אפתח פי ושפוך הרבה לתוכו. כמו ששנינו, אין אובסים את הגמל, אבל מלעיתים אותו. מלעיתים אותו. אז למה יעקב נתן לעשיו לחם ונזיד עדשים, ויוכל, כמו בן אדם, עכשיו תאכל, מה אתה אוכל לי פה כמו איזה סוס, איזה גמל? ויוכל וישת. אז לכאורה עשיו היה יכול להגיד, לא קיימת את השטר. אני סיכמתי איתך שאתה מלעית, ואתה נתת לי לאכול, אז לא עשית מה שביקשתי, אז המחירה לא חלה. אומר החתם סופר, בדיוק הפוך. למה? הגמרא אומרת, הוא מביא גמרא בחולין, שכל ההנאה של האוכל, אדם שאוכל, ההנאה שלו זה הנאת החך. לא יצויר שמישהו יכניס לשני לתוך הגרון, ידחף לו, הוא לא ירגיש טעם באוכל. אולי הנאת מעיים, הוא ירגיש שזה סתימת מעיים, אבל הנאה בגרון זה לא הנאה. זה אומר, זה נקרא שהוא מקלקל את האוכל. הוא לא נהנה מהאוכל. ההנאה של האוכל זה כשהוא לועס ואז החך נהנה. צורה כזאת זה לא הנאה, זה נזק. זה נזק לאוכל. אומרים יעקב, עשיו, אומר לו, עשיו היה בבולמוס כזה, אז הוא, הייתה נינה מן האדום האדום, אז רצה לאכול. אז הוא אומר לו, תן לי לאכול, אבל הוא כל כך רצה, אז הוא אמר לו, תשפוך לי לתוך הפה. אם יעקב היה נותן לו באמת בצורה כזאת של הלעתה, כמו שנותנים לגמל, שמכניסים לו את זה ישר לתוך הגרון והוא לא נהנה, עשיו לא היה נהנה. אחרי זה עשיו היה אומר לו, שמע, אני לא נהניתי כלום. אז יעקב אמר לו, אדוני, שב תאכל, תהנה, ואחרי זה, אל תגיד לי שלא נהנית והמחירה לא חלה. לכן, בסוף הפרשה, כשעשיו צעק שם, את בכורתי לקח, אז יצחק אומר לו, בא אחיך במרמה. אומר התרגום שם, בא בחוכמת התורה. איזה חוכמת התורה? הוא יודע. אם אני מכניס לו את זה מיד לשם, אין הנאה מהאוכל, אז הוא לא יצטרך לשלם לו בכלל. אין תשלום על כזה דבר. בשביל זה אני צריך לתת לו איזה משהו שיהנה ממנו, ואז אני אוכל לקבל כנגד זה את ה... ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנינא בן עקשיא אומר, צעק בשביל...